home tablet. אבל יותר
יש קרש ברמת השעון, שחקנים. עכשיו שהיא אחותה אולי, אבל לא יודע. זה על 500 שקלים, חברים, יותר פעם כמו גם פרטי כמעט.
איפה יש לך תלם כזה? מה זה תלם? טוב, מספרים 116 ומספר 9. אתם פה? איך אתם? איך אתם? נכון? יש לנו גאולה אחת. מי זה מספר 9? מה, לא יכול להיות יבר. אל תתביישו, חברים, זה הכי כיף. אבל איתם עד טיקס לא מסכים. אסור, זה יפתח. יש לנו מישהו במחצית החוזרת, אז תחכה פה על הקווים. יופי מוריה! סער ועבירה
חברה נועה גרניאל שלום. Thank you.
Thank you.
אז ירושלים, כמו שופטי הנכנסת, ויוצאת מורן שחר. איך קוראים לכם? שחר מחצית, פה יש לנו ציון, 47, ירושלים, 39. איך אתם במקור? איזה אגודות? יו, הייתי צריכה להביא לשם במים לפני שם. אנחנו מבקשים שוב להודות לבנק יער, טל סיסמור, מגמל הקבוצה, ועל הליכוד שהם מענקים לנו. לאן הם הולכות? השבת הרצה.